לקחתי סכינים, נכנסתי לממ"ד, נתתי לכל ילד סכין, ואמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו, זה לא מצב רגיל. זה מצב שאף פעם לא היינו. ופתאום, אני רואה ממש מעבר לגדר שלי, 6 מחבלים, עם רובים שלופים, עם כל האמירות בערבית, קולי קולות. וואו. ואני עומדת עם 2 סכינים, מסתכלת בעינית, לא מאמינה, ובאותה שנייה מרימה עיניים לבורא עולם ואומרת, בורא עולם, אני מבטיחה לך דבר אחד. אני מבטיחה לך שאני שומרת את כל השבתות שלי עד יום מותי. ויהי מה. בורא עולם, אני שומרת את כל השבתות שלי. תשמור עליי ועל הילדים שלי. כי אני עכשיו בסכנה. זה לא הסוף שלי. אני לא סיימתי את התיקון. אני מבקשת בורא עולם. אני ממש ראיתי את הסוף. זה פשוט מחזיר אותי אחורה. וברגע שלקחתי את השבת, הם פסחו מעל הבית שלי. די! הם פשוט נעלמו. שמירה שבת, אל ישמרני